בכל הצבעים. שלום חברים וחברות שלי. חג ראש השנה הגיע, ובשביל שנה מתוקה ביותר, אני הגעתי היום למשק דבורים לין, שנמצא במרכז הארץ, בכפר בילו א'. רוצים להתחיל? קדימה, תצטרפו אליי. היי שחר, נעים מאוד, אני סתיו בכל הצבעים. היי סתיו, ברוכה הבאה למשק דבורים לין, לכפר. וואו, שחר ממש ממש יפה פה. נכון, ועוד לא ראית כלום. את מוכנה להכיר את הדבורים? בטח שאני מוכנה. אז נצא למסע. שחר, לאן הגענו? הגענו לדבורים של מחברת משק לין. הדבורים חיות בתוך הקופסאות האלה? בתוך הקופסאות, בתוך כל שתי קופסאות, חיה משפחה של דבורים. בקומה התחתונה חיה מלכת הדבורים, עם המון המון דבורים פועלות שהן הבנות שלה. מה קורה בתוך הכברת? בתוך הכברת הדבורים עובדות כל היום. יש דבורים שמנקות, יש דבורים ששומרות, יש דבורים שמאכילות את הוולד, יש דבורים שמטפלות במלכה, יש דבורים שמעבררות בתוך הכברת מאוד חם. יש דבורים שמביאות אוכל. וואו, שחר, זו כברת אמיתית? זו באמת כברת אמיתית, אנחנו רואים דרך הזכוכית כל מה שקורה בכברת, ובחלה הזאת אנחנו רואים את המשושים, שהדבורים הכניסו את הצוף לתוך המשושים, ויש דבורים שהתפקיד שלהם הוא להפוך את הצוף לדבש. אני רוצה להיות דבוראית אמיתית, אני יכולה? אפשר לנסות, את בטוחה שאת מוכנה לזה? כן! קדימה! שחר, לאן אנחנו נכנסות עכשיו? אנחנו נכנסות למצפה הדבורים. סתיו, זו מהשינה, אנחנו נותנים משן בפתח של הכברת, הדבורים נכנסות פנימה, ממלאות את הבטן שלהם בדבש, ואז הן יותר רגועות ויותר קל לעבוד איתן. עשרות אלפי דבורים חיות פה בתוך קופסה. החלה הזאת מלאה ולד של דבורים. סתיו, את רוצה לדעת איך הדבורים אוספות צוף? ברור. אז בואי תתלבשי בבגד של דבורה. סתיו, בואי נשחק משחק שמדמה איסוף צוף מהפרחים. מאחוריי נמצא המפעל שבו אנחנו אורזים דבש. סתיו, את רוצה לעזור לנו לארוז דבש? אני יכולה לארוז בעצמי? את יכולה? אז כן! אז בואי נלך לארוז דבש. וואי שחר, איזה דבש מדהים! חברים וחברות שלי, אני רוצה לאחל לכם חג שמח, ובטוח תהיה לנו שנה מתוקה ביותר, שרק נהיה בריאים ומאושרים, ואני אוהבת אתכם בכל הצבעים, ואני ממשיכה לאכול. ביי ביי!